שיהיה בטח. דניאל, מה בא לך בטוב הבוקר? טוב, אחרי שהיה לי פה רץ מרתון שהשיג אותי בסיבה הטובה שלי, אני נותנת ספוילר, מה זה בספרינט? דקה אחרי שהיא לקחה את המדליה שם של המרתון, אני כבר סימסתי לתחקירנית, היא אמרה לי... לא, היא חייבת לי שזה שלה. לא, אמרת מדליית כסף, שפו לנדב, לקח פה את הזהב. אז אילצת אותי ללכת למשהו אחר, והרבה פעמים כשאתה... מאולץ ללכת למשהו, אתה מוצא דברים לא פחות טובים, אז תודה לך. יאללה. ובזכותך, אני רוצה לפרגן בענק לעמותת אתגרים, שזו עמותה שהמטרה שלה זה להעצים בעצם ולשלב חברתית אנשים עם מוגבלויות באמצעות ספורט אתגרי בטבע, ובימים האלה היא למעשה, יש לה מחנה קיץ, שכאלף בעלי מוגבלויות משתתפים בו, והוא מונגש לחלוטין ברמת האוהלים, וקיר הטיפוס, ואומגה, מתחם נינג'ה, רכיבה על אופניים בשטח, הם ישנים שם, אפילו המזון שלהם מונגש, ואני כל כך מאושרת לדעת שלא מדובר בכמה בודדים, אלא באמת באלף אנשים שכל כך מגיע להם את החוויה הזאת של קיץ, לנוער ולילדים האלה, הדבר הזה קורה במרכז שדה ציפורי של קקל, וכל הכבוד לעמותת אתגרים שקיימת כבר כ-30 שנה, עם כל כך הרבה מתנדבים ועושה דברים שפשוט מעצימים בני אדם. פשוט עושים טוב. בעיניי זה דבר. אלה הדברים החשובים באמת. נכון. יש שם, עזבי, אנשים, באמת יצא לי כמה וכמה פעמים מתנדבים. מלח הארץ. יכול להיות שהם רואים משם אנשים, וואו, באמת. כן, וגם לב, וואו. מדהים. טוב, שלך. אוכלר. שאתה יכול לקנח לנו אחרי.